דני אבדיה ווושינגטון וויזארדס מפסידים לקליפרס במשחק שבו היתרון עבר הרבה פעמים מקבוצה לקבוצה, ודני נכנס לא טוב למשחק, סיים 0-5 מהשדה ושיחק רק 19 דקות, ובצדק אפשר להגיד, כי במשחק הזה גם בהגנה הוא לא באמת עשה איזשהו אימפקט משמעותי, עשו עליו לא מעט סלים, הוא פספס כמה פעמים בחלק ההגנתי, והקליפרס הצליחו לשמור את עצמם במשחק בזכות אחוזים נהדרים לשלוש, אז הוא סיים 19.5 דקות עם 0-5 מהשדה, 5 ריבאונדים, חסימה אחת ואיבוד כדור 0 נקודות, משחק רע מאוד שלו. שזה קצת עצוב לראות שבסופו של דבר הוא נעלם שוב פעם במשחקים, ואנחנו רואים שחקנים כמו אצ'ימורה, כמו ראול נטו וכן הלאה, שבאמת משחקים וקולים בספרות כפולות. יש 6 שחקנים בספרות כפולות בוויזארדס, קיספרט עם 9 כמעט בספרות כפולות, אבל הוא פשוט לחלקים גדולים מאוד של המשחק לא מורגש בחלק ההתקפי בכלל, ונראה כאילו הוא לא יודע בדיוק מה הוא עושה. כשהוא עושה חיתוכים הוא לא עושה אותם עד הסוף, שהוא רץ למתפרצת הוא לא ממלא את הנתיב שלו עד הסוף, והכל כזה הססני מדי, לא יודע בדיוק מה הוא עושה. בואו נקפוץ לוידאו ואני אראה לכם את זה. חמישייה המשיכה להיות ראול נטו, קיספרט, פופ, קוזמה ופורזינגיס, שמהצד השני הקליפרס מציגים את ג'קסון, קופי, בטום, מרקוס מוריץ וזובץ. דני נכנס כרגיל 6 דקות לסיום הרבע הראשון, וכבר הפוזיישן הראשון שלו עושה כאן עבירה על מוריץ עם מכה על היד. דקה וחצי לאחר מכן רג'י ג'קסון מנסה לחדור מולו ומאבד את הכדור, שכמו שראינו בכל המשחקים האחרונים, בדקות הראשונות של דני על המגרש הוא לא רואה את הכדור, כמעט לא נוגע בו בחלק ההתקפי. הוא נכנס לדף הסטטיסטיקה פעם ראשונה אחרי שהוא מוריד ריבאונד, 2.5 דקות לסיום הרבע הראשון, מוביל את הכדור לצד השני ומשאיר אותו לקוזמה לשלשה, וקוזמה נותן אקסטרה פס לאצ'ימורה, יופי של מסירה ואסיס שבסופו של דבר נרשם על שמו של קוזמה. רג'י ג'קסון שם עליו סל מחצי מרחק, התקפה לאחר מכן אחרי טיימאוט, הוא מקבל להוביל כדור, משחק פיק אנד רול עם אצ'ימורה, הוא מוצא אותו יפה מתחת לסל, אצ'ימורה סוחט את העבירה והולך לשתי זריקות עונשין. עוד חצי דקה עוברת ודני מקבל כדור מאיש סמית, חודר לכיוון הסל, אבל לוק קנארד מוציא לו את הכדור מהידיים, וזאת נחשבת ההחטאה הראשונה שלו במשחק. 20 שניות לסיום הרבע, הוא מוריד את הריבאונד הגנה השני שלו וקופצים לאמצע הרבע השני, שפו סטור רנסקי מקבל כדור במעבר ומוצא את דני מתחת לסל, לא מצליח לשים שם את שתי הנקודות עם המגע. לדעתי יש שם 100% פאול, אפשר לראות את היד של מנט פוגעת גם בראש וגם בידיים של דני, אבל הכדור הזה יוצא החוצה והשופטים לא שורקים. כשחצי דקה לאחר מכן הוא מקבל כדור, הולך לכיוון האמצע אבל מוותר על הכדור בצורה קלה מאוד. בצד השני רג'י ג'קסון המשיך לחגוג עליו, שם הרבה מאוד סלים קשים הלילה, ובמקרה הזה דני מאבד בהגנה את לוק קנארד ששם שתי נקודות מתחת לסל. כשהתקפה לאחר מכן הוא משחק פיק אנד רול עם גפורד, הולך שמאלה, לוקח את הראנר, אבל הכדור הזה הולך חזק. בצד השני רג'י ג'קסון, אמרנו כבר, שם לא מעט סלים קשים במשחק הזה. וככה דני מסיים את המחצית עם 0-3 מהשדה, 3 ריבאונדים, שגם בהגנה, בוא נגיד את האמת, האפקטיביות שלו לא הייתה אותו דבר, וכבר כמה משחקים שקולים עליו ואחוזים גבוהים יותר, שנקודת האור היחידה במחצית זה שאנשים לא שוכחים לבקש מקוזמה להירשם לערוץ. קוז, פולו מעקבתי, קוזמה! שאט-אאוט לניצן עוזריה תותח על הסרטון, ואל תשכחו להמשיך לשלוח לי דברים במייל. שבינתיים דני חוזר 5.5 דקות לסיום הרבע השלישי, מוריד את הריבאונד הרביעי שלו, 4.5 דקות לסיום הרבע, רואים אותו כאן מנסה לתקוף את הטבעת, ברגע שמצופפים עליו ישירות מחפש את המסירה, במקום לנסות לחפש איזשהו פלוטר, והמסירה שלו גם מאוססת, הכדור הזה הולך לאיבוד, וזה האיבוד כדור הראשון שלו במשחק. וזה שוב ההבדל בין להיות פס פרס לבין להיות שחקן פשוט נחמד מדי. עוד דקה עוברת והוא מקבל הזדמנות לשלשה, אבל הכדור הזה הולך טיפה קצר, וכרגע הוא כבר על 0-4 מהשדה, כשבחלק ההגנתי הוא נותן כאן קונטסט מאוחר מאוד על בטום. ובצד השני שימו לב שהוא רץ למעבר עם KCP, מסמן לו תמסור את הכדור באוויר, אבל הוא לא באמת ממלא את הנתיב עד הסוף, זאת אומרת הוא לא רץ עד הסוף, וזאת בדיוק ההססנות והשפת גוף שגורם לשחקנים למסור לו הרבה פחות, לעומת לדוגמה שחקנים כמו אצ'ימורה בחלק ההתקפי, כי אצ'ימורה היה רץ כמו טנק, ממש מעניין אותו אם מרווח או לא מרווח שם בהתקפה. דקה לסיום הרבע השלישי דני חוסם את החסימה היחידה שלו במשחק, וממש בשניות הסיום של הרבע הוא מוצא את גפורד 3 שחקנים עליו, וגפורד לא מצליח להוציא את הזריקה, שבסיום הרבע השלישי 85-83. שימו לב לאצ'ימורה כאן שחושב על הסטטיסטיקה שלו כמובן, ובמקרה לא יצא לו לזרוק את השלשה. דני חוזר 5 דקות לסיום המשחק, והמהלך הראשון שלו היה זריקה מחצי מרחק מהפיק אנד רול עם גפורד, הכדור הזה הולך קצר מאוד. כש4 דקות לסיום הוא לוקח את הריבאונד החמישי והאחרון שלו במשחק, וזה בעצם המהלך האחרון שלו, כי מכאן הוא ירד לספסל, הוא בתכלס נכנס בשביל לתת מנוחה של דקה בערך לאצ'ימורה. הוויזרדס הובילו בשניות האחרונות, אבל אז כמה מהלכים אחרונים שבהם ניסו לבודד את קריסטאפ פורזינגיס, פעם אחת לא הצליח למצוא מסירה טובה, שמהצד השני רג'י ג'קסון עם מהלך מסורטט של המאמן תוקף את הרגליים של פורזינגיס, שמתקשה מאוד לצאת לשלשה, ובטום נשאר חופשי לחלוטין, שבחלק ההתקפי פורזינגיס שוב מקבל מבט לא רע בכלל לסל, שולחים אותו לצד השמאלי שלו שהוא כמובן הטיפה יותר חלה שלו, אבל הוא מקבל שם מבט טוב, הכדור הזה יוצא החוצה, קוזמה עם עוד ניסיון בשניות האחרונות לא באמת הצליח לקזז, ובסיום 115-109 לזכות הקליפרס. ונקווה שעוד יומיים דני יתושש ובעיקר ימצא את עצמו ואת הרול שלו בקבוצה, כי כרגע הוא נראה די אבוד אם להגיד את האמת. תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.